פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת חוקת, פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת חוקת שנת תשע"ז. עוסקת הפרשה בכמה וכמה נושאים. הנושא הראשון בפרשה, דיני פרה אדומה, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור, דבר אבני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה, אשר אין בה מום, אשר לא עלה עליה עול. הנושא הראשון זה פרה אדומה, זה הנושא הראשון בפרשה, ומכאן ואילך עוסקת הפרשה בכמה וכמה נושאים. מיד אחרי פרה אדומה עוסקת התורה בהסתלקותה של מרים הנביאה. מרים הנביאה מסתלקת ביום י' בניסן, כמו שכתוב בתרגום יונתן בן עוזיאל. פטירתה של מרים הנביאה היא תחילת הסתלקותם של שלושת האחים. מיד לאחר מכן מסתלק אהרון הכהן, ומיד לאחר מכן מסתלק משה רבינו. מכאן ואילך, ברגע שמרים מסתלקת מן העולם, הלך איתו גם הבאר, באר המים, ש-40 שנה עם ישראל במדבר, והיה להם באר שהייתה הולכת איתה ממקום למקום, וגם זה, באותו רגע שמרים הסתלקה, הסתלק הבאר. ביות ולא היה באר, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו ללכת לדבר אל הסלע כדי להוציא מים. משה רבינו במקום לדבר אל הסלע, משה רבינו מכה את הסלע, ויות ומשה רבינו מכה את הסלע, נגזר עליהם שלא ייכנסו לארץ ישראל. יען לא האמנתם בי, אומרת התורה, להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי להם. הימה מי מריבה שרבו בני ישראל את השם ויקדש בם. אז יש לנו כאן את הנושא של מי מריבה, חטא מי מריבה שהביא להסתלקותו של משה רבנו. מיד לאחר הסתלקותו, לאחר המעשה של הבאר, אני מדלג לפטירתו של אהרון הכהן. אהרון הכהן מסתלק לבית עולמו ביותו בן 123 שנה, ותאריך הפטירה שלו הוא ביותו בן 123, מסתלק אהרון הכהן לבית עולמו. מיד לאחר פטירתו של אהרון יש לנו נושא נוסף, עם ישראל מתלונן על המן. עם ישראל יש לו טענות על המן, קצנו בלחם הקלוקל, ועם ישראל יש לו תלונות על המן. והיות ומדברים כנגד הקדוש ברוך הוא ומדברים כנגד משה רבינו, מיד שולח להם הקדוש ברוך הוא את הנחשים השרפים, וינשכו את העם וימת עם רב מישראל. עם ישראל מתחרט על המעשה הזה, עם ישראל מתחרט על הדיבורים, ואומרים למשה רבינו להתפלל, הקדוש ברוך הוא חטאנו כי דיברנו בהשם ובך, ומשה רבינו מתפלל שהקדוש ברוך הוא יסיר את העונש, והקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו לעשות שרף ולשים אותו על נס, ומשה רבינו כך עושה, נחש נחושת, ושם אותו על נס. ולכן כל מי שחס וחלילה הוקש על ידי הנחש, באותו רגע שהוא רואה אותו, אז וחי, כך אומרת התורה. מיד לאחר הסיפור שמופיע כאן לגבי הנושא של נחש הנחושת, עוסקת התורה בנחלי ארנון. הנס שקרה בנחלי ארנון, כפי שרש"י מביא את זה בהרחבה, אולי נראה את זה בהמשך. ומיד לאחר הנס בנחלי ארנון, עם ישראל אומר שירה. שירה על מה? שירת הבאר. אז ישיר ישראל את השירה הזאת, עלי באר אנולה. 40 שנה יש להם באר, אף אחד לא אומר שירה. לא אומר שירה, יש להם באר, ברוך השם, מספקת להם מים. החל מהמקום הראשון שהם חנו, שם היה להם מחסור במים, אז בהתחלה הגיעו למרה, המים היו מרים, אחרי זה הגיעו לאילימה, היה מים לשתות, שהגיעו אחרי זה לרפידים, שם קיבלו את המים, ומילא היה להם משם את בארה של מרים. במשך 39 שנים אף אחד לא העלה בדעתו שצריך לשיר שיר על הבאר. וכבר שואל אור החיים הקדוש בפרשת השבוע, מה פתאום אמרו שירה על הבאר ולא אמרו שירה על המן? שאלת אור החיים הקדוש. נראה כמה נספיק בעזרת השם
לכאורה, כל מי שקורא את מגוון הנושאים יאמר, תשמע, מלא נושאים, אבל מי אמר לך שנושא אחד קשור לשני? אולי יש נושאים, אבל הם לא קשורים אחד בשני. משמע לכאורה שהדברים שזורים אחד בשני וקשורים אחד בשני, ואנחנו רוצים בעזרת השם אולי למצוא חבל מקשר בין כולם, נראה כמה נספיק לקשר בין הדברים, נראה דבר דבור על אופנה בסייעת הדשמיה. מה מה? אני לא שמעתי מה כבודו שואל. למה מה? למה מה? למה לא לימד אותם שירה? זה לא לימוד של שירה, זה לא מקלה פה. לא היה מקלה בארץ ישראל. משה רבנו צריך ללמד אותם מה? למה מה? למה צריך ללמד אותם שירה? משה לא היה מורה לזמרה. טוב, רבותיי, אנחנו רוצים להיכנס בעזרת השם לבאר את הדברים בסייעתא דשמיא, דבר דבור על אופניו. מה מה? אומרים פה שמשה רבינו כן לימד אותם שירה, ואת השולחן מביא שמשה רבינו לימד אותם שירים שהוא שמע בשמיים, וזה מה היה שירת הלווים. כך מביאים פה בשם ספר פאת השולחן. טוב, רבותיי, אנחנו רוצים להתחיל, נדבר קצת על פרה אדומה, נדבר על פטירת מרים, ומילא מזה נגיע בעזרת השם גם לחטא מי מריבה, ואם נספיק נחבר גם את השאר, נראה כמה שיספיק לנו הזמן. בפרשת חוקת שואל אור החיים הקדוש שאלה מאוד יפה, והאמת היא שכבר השפתי חכמים עומד על זה, למה התורה כותבת בענייני פרה אדומה זאת חוקת התורה? מה זה זאת חוקת התורה? היה צריך לומר או זאת חוקת הפרה או זאת חוקת התהרה. מה זה זאת חוקת התורה? למה? בגלל שהתורה אף פעם בשום מקום בתורה התורה לא משתמשת עם שני הדברים האלה ביחד, או תורה או חוקה. זאת חוקת הפסח. אז התורה כותבת חוקת הפסח. כשהתורה כותבת עולה, כשהתורה כותבת תורה, היא כותבת תורה בפני עצמה. זאת התורה לעולה, למנחה, לחטאת. אז מופיע זאת תורת העולה, זאת תורת החטאת, מופיע תורה. בשום מקום לא כתוב זאת חוקת התורה. היה צריך להיות או חוקת התורה, או חוקת התהרה, או תורת הפרה, או תורת התהרה. אבל לא מצאנו אף פעם שימוש שעושים בחוקה ביחד עם תורה ששניהם ביחד. הדבר הזה לכאורה לא נמצא בשום מקום. אומר אור החיים הקדוש דבר חידוש. אומר אור החיים הקדוש, למה כתוב כאן זאת חוקת התורה? כותב אור החיים הקדוש, לומר לך שאלמלא התורה, אלמלא שעם ישראל קיבל תורה, לא היה נושא כזה של טומאה. כל הטומאה של המת בא כתוצאה מקבלת התורה. לכן כתוב זאת חוקת התורה. החוקה של טומאת המת מגיע כתוצאה מקבלת התורה. הראיה, אומר אור החיים הקדוש, הנה גמרא מסכת נזיר סמך א', רמב״ם בפרק א' מלכות טומאה, אין הקוטי נעשה תממת. קוטי לא נעשה תממת. חוץ מזה ידוע לכולם שגם אם נגע במת או נשאו או העיל עליו, הרי הוא כמו שלא נגע. גוי שנוגע במת, נגע במת, הוא לא נטמע, אפילו העיל עליו, נסח אותו על הכתפיים, הוא לא נטמע, אומר אור החיים הקדוש. על מה זה דומה? לבהמה שנגע. והנה תראה, הורמו עם ישראל משאר גויים. למה עם ישראל הורם משאר הגויים? כאשר יהודי נכנס לאוהל, ובאוהל הזה נמצא מת, הוא לא נגע בו, רק העיל עליו, אדם כי ימות באוהל, הוא כבר נטמע. למה זה? אומר לנו אור החיים הקדוש, דבר זה נעשה באמצעות קבלת התורה, שזולת זה הנה ככל הגויים בית ישראל. ומעתה טעמנו טעם צוף דברי אל, במה שאמר זאת חוקת התורה. פירוש, חוקה זו של הטומאה ותנאי טהרתה תסובב מהתורה הקדושה, כלידי שקיבלו ישראל את התורה נעשו עמני ישראל דבר שהרוחנים השפלים תאבים להידבק בהם, להיות חטיבה של קדושה עליונה בחייהם וגם במותם.
בחייהם שנוגע במת או יעיל עולה וכדומה, תדבק בהם התומה שבמת ולא תחפוץ להיפרד, אם לא בכוח גדול אשר חקק השם במצוות האמורה בעניינים של פרה אדומה. ובמותם גם כן תתרבה התומה, כי אומרם בפסוק אדם כי ימות באוהל, ישראל מתמים באוהל ואין אומות העולם מתמים באוהל. וכאן בא אור החיים הקדוש להסביר את ההבדל. מה ההבדל בין יהודי לבין גוי? אומר אור החיים הקדוש משל לשתי צנצנות. צנצנת אחת של דבש וצנצנת אחת של זבל. אומר אור החיים הקדוש, כאשר אתה מרוקן משם את הזבל ומרוקן את הדבש, נשאר רק בדפנות, נשאר דבש ונשאר זבל. איפה יבואו רוב הזבובים? רוב הזבובים יבואו לצנצנת של הדבש. אומר אור החיים הקדוש, אותו דבר זה ההבדל בין נשמה של יהודי לנשמה של גוי. אדם מישראל שמת, להיותו מלא בקדושה מתוקה וערבה, בצאת נפשה תתרוקן הנפש ההיא, התקבצו הקליפות לאין קץ שהם כוחות התומה, תאבים תמיד להידבק בקדושה, ליהנות מהערב, ולזה יתמה באוהל, ואפילו אלף בתים מקורים אחד בתוך השני, ואחת פחותה ואחת פתוחה לחברתה, התומה תמלא את כל החדר המקורה, מה שאין כן אשר לא מזרע ישראל, להיותו משולל מהקדושה, אין כל כך התקפצות התומה אשר חלק הממית הנדבק בגוף, ואשר יסובב הכל יסביב התורה. אומר אור החיים הקדוש, יש לו ראיה נפלאה. מה הראיה של אור החיים הקדוש? דע לך, הוא אומר, שהקדוש ברוך הוא במצרים נתן לעם ישראל שתי מצוות, ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי. הקדוש ברוך הוא נתן שתי מצוות. מה הם שתי המצוות שהקדוש ברוך הוא נתן? נתן דם פסח ודם מילה, נתן להם שתי מצוות, דם פסח ודם מילה. למה הוא לא נתן להם גם את האפשרות להיטהר באפר פרה? שאלו החיים הקדוש, שייתן להם גם את האפשרות, שיגיד למשה רבינו לקחת פרה אדומה במצרים, ולעשות את כל מה שצריך לעשות בדיני פרה, ולהזות על כל אחד מעם ישראל, כמו שהוא מל אותם, ככה גם יזה עליהם. ואם יזה עליהם, יאכלו את קורבן פסח בטהרה. למה שלא יאכלו קורבן פסח בטהרה? למה צריכים להיות כולם תמי מתים? אומר החיים הקדוש, הקדוש ברוך הוא לא ציווה להטהר אותם. למה? אומר פשוט מאוד, כי כל זמן שלא ניתנה תורה, אם לא ניתנה תורה, אז עדיין לא היה תומה. אם לא היה תומה, לכן לא צריכים אפר פרה אדומה לתאר אותם. אז מאיפה מגיע התומה? כל התומה הזאת מגיע מאז שעם ישראל קיבל את התורה. לכן כותבת התורה, זאת חוקת התורה. היא לא כותבת לנו, זאת חוקת הפרה. לומר לך שמה שעם ישראל קיבל תומה, התומה הזאת מאיפה יונקת? יונקת מזה שעם ישראל קיבל תורה, ולכן כתוב זאת חוקת התורה. מסיים אור החיים הקדוש בדבר נפלא. אומר אור החיים הקדוש, ובדרך רמז ירצה לומר, חוקת התורה שאם יקיימו מצווה זו אגם היותה חוקה בלא טעם, מעלה עליהם הכתוב כאילו קיימו התורה אשר השם ציווה למור, כי קיום המצווה בלא טעם יגיד הצדקת האמונה והסכמת הנפש לקיים כל מצוות הבורא, וזה לך עוד, ואולי כי לטעם זה רצה השם שתימסר להם המצווה בדרך חוקה. כותב כאן אור החיים הקדוש, אדם שמקיים מצוות שהוא מבין אותם, זה לא ראיה שהוא אוהב לקיים את מצוות השם. הוא מקיים אותם למה? כי הוא אוהב את המצווה, מבין אותה. שבן אדם מקיים את המצווה בלי שהוא מבין, הוא לא מבין את טעמה של מצווה, הוא בכל אופן הוא מקיים אותה. הוא אומר, זה סימן שהוא מחייב את המצוות, אתה לא מבין למה אתה עושה את זה, ואתה עושה את זה כי ככה הקדוש ברוך הוא ציווה. זה נקרא שאדם מקיים את המצוות. אומרים חז"ל, ומה אכפת לו לאדם אם שוחטים את הבהמה מהעורף או שוחטים אותה מהצוואר? מה אכפת לו מאיפה? הקדוש ברוך הוא כך אמר. אז ברגע שבן אדם אומר, ככה הקדוש ברוך הוא ציווה, זה מה שאני עושה, אז הוא מקיים את המצווה בתור חוקה. שבן אדם מקיים את המצווה בתור חוק, זה מוכח, אומר אור החיים הקדוש, שהוא מחבב את המצוות. עד כאן דבריו של אור החיים הקדוש מסביב לעניין של פרה אדומה. רבותיי, מה? חז"ל לומדים את זה. חז"ל לומדים את זה. הלוך אל מוישה מסיני. טוב, רבותיי, אני רוצה ברשותכם, בתור חוקה יותר טוב. מה? מה, מה? במה? שאלת מה אתה רוצה, לקיים את המצווה במצווה או חוקה, לא? אז חוקה יותר טוב. כן. לא מבין מה, אתה שואל יותר טוב מצווה ועושה, או לא מצווה ועושה? מצווה ועושה יותר טוב, אומרת הגמרא. חוקה זה בלי שום טעם, נכון? שאני עושה מצווה,
כשאתה עושה מצווה בתור חוקה, מצווה נעלה יותר, אומר אור החיים הקדוש. מצווה מתוך מצווה או מצווה מתוך מה? חוקה. מה ההבדל בין מצווה בשם מצווה או מצווה בשם חוקה? לא הבנתי. אם אתה לא מבין מה עושה, אתה פטור מכל המצוות. מה זאת אומרת, אתה לא מבין מה אתה עושה? כמו שהמצווה מתוך מצווה. אתה לוקח, אתה שם בגד שיש לו ארבע כנפות, כן? ואתה שם בכל מקום, אתה שם ארבע חוטים שהופכים לשמונה. אתה אומר, למה שמונה? נכון, אבל אני מקיים את המצווה, אני מקיים אותה לא בגלל, אני לא יודע למה שמונה. כי ככה הקדוש ברוך הוא אמר שמונה, אז אני עושה שמונה, אני לא יודע למה. כך הוא אמר. ברגע שאתה עושה את זה, אומר, למה לא לעשות תפילין עם עיגול? כי הלכה למשה מסיני צריך להיות מרובה. למה? ככה. חוקה חקקתי. תפילין אני יודע שצריך לשים. כי הקדוש ברוך הוא אומר, והיה לו תלתך, אבל למה צריך להיות מרובה? למה צריך להיות שחור? למה צריך להיות שיני משני צדדים? ככה, כי ככה הוא אמר. ככה הוא אמר, זה הכל. אין לנו סיבה, אנחנו יודעים למה תפילין, אבל בתפילין עצמם, אתה לא יודע את הפרטים, למה זה ככה ולמה זה ככה. ככה הקדוש ברוך הוא אמר, ככה אני עושה אותם, הוא ככה חקקתי, גזרה גזרתי, אתה רוצה שיני משני צדדים, שיני משני צדדים, מה אתה רוצה? אתה רוצה את זה שחור, יהיה שחור, מה אתה רוצה? מרובה, יהיה מרובה, מה שאתה רוצה אני עושה. כשאדם בתור חוק, המצווה יותר נעלה, אור החיים הקדוש. רבותיי, מיד לאחר הסיפור של פרה אדומה, אני לא נכנס לעניין הזה, למה פרה אדומה מופיעה כאן, למה פרה אדומה לא מופיעה בפרשת כי תישא, מיד לאחר חטא העגל, היה צריך להיות תבוא האם ותקנח צועת בנה, שם היה צריך להופיע, לא מופיע שם. היה צריך להופיע בפרשה שמיני, לאחר שעם ישראל בנה את המשכן, המשכן נחנך, כתוב בחז"ל, בגמרא במסכת גיטין, שביום ב' בחודש ניסן, עשו את הפרה האדמה הראשונה, זה לא מופיע לא בפרשת שמיני. זה מופיע כאן בפרשת חוקת, וכל אחד שואל את עצמו, למה זה מופיע כאן? התשובה שכולם אומרים, אין מוקדם מאוחר בתורה. אבל מי שקצת רוצה להתעמק, צריך לדעת למה זה מופיע כאן, אולי נגיע לסוף השיעור, אולי נעסוק בזה. מיד אחרי זה אומרת התורה, ויבואו בני ישראל כל העדה, מדבר צין, בחודש הראשון, וישב העם בקדש, ותמת שם מרים ותיקבר שם. כותב כאן רש"י, כל העדה, עדה השלמה שכבר מתו מתי מדבר ואלה פרשו לחיים. כל מי שהגיע לקדש, אלה כבר לא שייכים למתי מדבר, אלה כולם מוכנים כבר להיכנס לארץ ישראל. ותמת שם מרים, שואל רש"י, ולמה נשמחה פרשת מיתת מרים לפרשת פרה אדומה? לומר לך מה קורבנות מחפרים, אף מיתת צדיקים מחפרת. רבותיי, אותם דברים של רש"י מופיעים פעם נוספת. איפה? תסתכלו בפטירת אהרון הכהן. אומרת התורה, אהרון הכהן מסתלק לבית עולמו, בואו נקרא את הפסוק בפנים. אומרת התורה, פרק ח' פסוק ח' ב', ויסעו מקדש ויבואו בני ישראל כל העדה הור ההר. אומר רש"י, כל העדה כולם שלמים. ועומדים להיכנס לארץ, לא היה בהם אחד מאותם שנגזרה עליהם שכבר קלו מתי מדבר. ואלו, אלה שבאו מאותם שכתוב בהם, חיים כולכם היום. בשביל מה רש"י חוזר על זה? זה כבר נאמר אצל מרים. אז מה אתה חוזר על זה עוד פעם פה? כבר כתוב אצל מרים שכל אלה מתו ועכשיו חדשים. רבותיי, לא מבין לא את הרש"י הראשון ולא את הרש"י השני. מה זה כולם מתו? נשארו עוד 15,000 איש שהיו אמורים למות. מתי אמורים למות? בתשעה באב? תשעה באב. מרים הנבריאה נפטרה בי' בניסן. בעוד 5 חודשים יש לך י' באייר, י' בסיוון, י' בתמוז, י' באב. יש לך עוד 4 חודשים שצריך להסתלק 15,000 איש. מה אומר כאן רש"י? כל אלה שהיו צריכים למות מתו, ה-15,000 האחרונים גם היו צריכים למות. אלא מה? רש"י ידע שמה? שה-15,000 האחרונים לא מתו. הוא אומר רש"י, תשמע, אבל התורה כשהיא כותבת את זה, היא כותבת את זה עוד לפני שה-15,000 האחרונים לא מתו. אז מה קרה שהתורה כותבת, באו בני ישראל כל העדה, אומר הצוותי חכמים, לרש"י היה קשה, למה כתוב ויבואו בני ישראל כל העדה? אם כתוב ויבואו בני ישראל, אז זה כל העדה, למה דגש כל העדה? אומר רש"י, לומר לך שכל העדה פירוש דבר, כל מי שהיה צריך למות מת, אלא מה שיש כאן, אלה כבר נשארו חיים. אבל ה-15,000 האחרונים, תראו כמה ימים היו צריכים לחכות עד מתי שנודע להם שהם לא אמורים למות. מתי? 9 באב נכנסו לקבר, לא מתו. אמרו, אולי צריך לחכות ל-10 באב, אולי 11 באב, או 12 באב, י"ד, י"ג, י"ד. ט"ו ראו לבנה במילואה,
ראו לבנה במילואה, אמרו, זהו, גמרנו, בטל. ולכן אומרת המשנה, לא היו ימים טובים לישראל, כ-15 באב, וכי יום הכיפורים, 15 באב, שקלו מתי מדבר מלמות. אז מה אתה אומר לי, קלו מתי מדבר מלמות בטו באב? מה נכנסתם לקבר? הנה תסתכל מה שרשי אומר, ויבואו בני ישראל כל העדה, כל מי שכבר נגזר עליו למות מת, ואלה כבר אנשים חדשים. מה אתה אומר לי ככה? השאלה הזאת, למה זה מופיע פעמיים? שאלת המהר"ל. המהר"ל שואל את השאלה הזאת, הצוותי חכמים מעתיק אותו. אומר הגור אריה, ולמה נאמר פעמיים? לומר לך, שאלה ראויים לחיות בעולם הזה, שלא נגזרה עליהם מיתת מדבר, ועכשיו בא להגיד לנו שגם הם שייכים לעולם הבא. למה זה מופיע פעמיים? כי יש דעה שאומרת שמתי המדבר אין להם חלק לעולם הבא. בא להגיד לנו, לא, א' כל, הם נגזר עליהם לחיות, מי אמר לך אבל שיכנסו לעולם הבא? עכשיו בא דבר נוסף, חוץ מזה שהם נכנסים לארץ ישראל, הם גם היו בני עולם הבא, לכן זה מופיע פעמיים. טוב, רבותיי, אני רוצה לומר דבר נפלא ביותר. הרעיון עצמו, מצאתי אותו בספר שיח שלום, אומנם כבר קדמו לו הספר באר בשדה על רשי, מרבותינו המפרשי רשי הקדמונים, אבל הוא מסביר את זה באופן נפלא, ואני רוצה להוסיף עליו דבר נפלא ביותר. לכאורה, יש כאן דבר פלא. הפעם הראשונה שמישהו נקבר באופן רשמי במדבר, לאחר חטא המרגלים, הייתה מרים הנביאה. עד מרים הנביאה, כל מתי המדבר לא קברו אותם. הם לא נקברו. איפה הם היו? הם היו בתוך בורות שאינם מכוסים. מאיפה אני לוקח את הרעיון הזה? א' כל זה גמרא. איפה הגמרא נמצאת? מסכת בבא בתרא, לומדי הדף היומי, למדו את זה לפני חודשיים, מספר את הגמרא שהיה ישמעאלי אחד שאמר לרב אבא בר חנה, בוא אני אראה לך את מתי המדבר. הוא בא לשם, ומה הוא ראה? ראה הרבה קברים פתוחים, וראה מת אחד ששכב עם רגליים מקופלות, כל הסיפור שמה שעבר עם גמל, מתחת כל הסיפור. מה זאת אומרת הם היו שם שכבו מתי מדבר? מה זה שכבו מתי מדבר? מה, לא מכוסים? זה לא קברות? איפה בטון? שמים עליהם, חוץ מזה ששמים עליהם קרקע ושמים עליהם, יש גולל ויש דופק ואחרי זה קרקע ואחרי זה מצבה 2.5 טון, שחס וחלילה מישהו יתעורר. שמעתי השבוע מישהו, זה סיפר לי שאחד פנה לאיזה רב עיר אחד, הוא קרא שאיזה אחד יתעורר. כבר היה בבית חולים, גרו עליו מוות, והוא התעורר אחרי זה, שהלכו לפנות אותו, פתאום ראו שהוא זז, הוא חי. אז הוא בא לרב, הוא אומר שהוא נמצא במצוקה, מה המצוקה? שהוא פחד, הוא אומר, שאחרי שיכניס אותו לקבר, יתברר שהוא מתעורר. אז הוא רוצה שיכניסו זמזם. זמזם, הוא אומר, למקרה והוא מתעורר, שיהיה לחצן מצוקה, שיוכל להזיק את החבר'ה קדיש שגם באמצע לילה. נו, ברוך השם, צרות של אנשים. בכל אופן, מה שאנחנו רוצים לומר, את אותם מתי המדבר לא קברו. מאיפה אני לוקח את זה? א' הגמרא. חוץ מזה ראיתי בספר אוזניים לתורה, שהקדוש ברוך הוא אמר על כל מתי המדבר, במדבר הזה ייפלו פגריכם. מה זה ייפלו פגריכם? פגר, כידוע לכולם, זה דבר ששוכב על הרצפה בלי כיסוי. לזה קוראים פגר. יש אנשים אומרים, וואלה, אני עייף, איך אומרים? פגר מת. יש כזה ביטוי כזה. מה זה המושג של פגר? ידוע לכולם שדבר מת, שהוא לא מחוסה, נקרא פגר. בשעה שאברהם אבינו עשה ברית בין הבתרים, כתוב שיבוא העית על הבגרים. היו שם בהמות חתוכות, מתות לא מחוסות, נקרא בגרים. אומר הקדוש ברוך הוא לדור המדבר, במדבר הזה ייפלו פגריכם. מה זה פגריכם? אתם תשכבו על הרצפה בלי כיסוי. אז היה אסור לחסות אותם. היה אסור לחסות אותם. ויות ואסור לחסות אותם, אז כל מי שמת במדבר, מאותם מתי הזה, שכבו בתוך הקבר ככה. נו, ישאלו אנשים, מה, הם לא נרכבו? לא, השמש קופחת במדבר, לא נרכבו? התשובה לכך היא פשוטה מאוד. כתוב בחז"ל בפרקי דרבי אליעזר, כל מי שרגלו עמדה בהר סיני, לא אחזה בו רימה ותולע. שום דבר לא קרה לו אחרי פטירתו. נשאר שלם, כל מי שעמדה רגלו, אפילו אלה שמתו באבון המרגלים. אם ככה, נמצאים אנשים תחת השמש הקופחת במדבר סיני, חום עצום, ואף על פי כן לא קרה להם שום דבר. הראיה ש-1500 שנה אחרי שהם מתו, מגיע רב אבא בר חנה עם אותו ישמעאלי, ואומר, תווה אח ולך מתי מדבר, הנה תראה אותם. מסתכל בהם, אומרים חז"ל, הפנים שלהם צהובות, מסתכלים כלפי מעלה, נראים כמו שיכורים, אומרת הגמרא, דם הוא כבבסמי, מי נראה יש לו, מי יש לו צבע.
אחרי שהוא נפטר. אחרי שהוא נפטר הוא מאבד את הצבע. אחרי 1500 שנה עוד דם הוא כמבסמו. אבל למעשה לא קברו אותם. פעם ראשונה שכותב את התורה ותמת שם מרים, אישה נפטרה, גם אטרקציה. למה? כיוון שנשים לא מתו. למה נשים לא מתו? כי הם לא הוציאו דיבה על ארץ ישראל. אף אישה גם לא עשתה בעגל, שנאמר ואישה בכל אלה לא מצאתי, אז גם נשים לא חטו בעגל, אז גם בעגל לא היה, לא עגל ולא מרגלים. חז"ל אומרים שבנות צלופחד באמצע המלחמה, כשחזרו בחזרה למצרים, באו בנות צלופחד למשה רבינו, ואומרים משה רבינו, תנה לנו נחלה. אומרים חז"ל, מחבבות את הארץ. מה זה מחבבות הארץ? מחבבות נדל"ן. מה זה מחבבות הארץ? מי אמר שהן מחבבות הארץ? הן מחבבות נדל"ן. התשובה היא שכולם רוצים לחזור למצרים, אז הם באו לבקש את הנחלה. תנה לנו נחלה, אומר משה רבינו, תראה מה זה. אלה רוצים לחזור למצרים, ואלה רוצות נחלה. מכאן שהיו מחבבות את ארץ ישראל, להראות לך כמה מחבבות את הארץ הזאת. בכל אופן, האישה הראשונה שהסתלקה זו מרים הנביאה, ותמת שם מרים, האישה הראשונה שנפטרה, ותיקבר שם. אשתה של קורח, היא מתה בתוך בור. זה לא מוות טבעי. היא נבלעה, גם קורח מת, הוא לא היה במרגלים. אני מדבר על אשתו של קורח שנבלעה, אני מדבר על מישהו שמת במיטתו, מיטה רגילה, לא תפתח אדמה את פיה, קלאסי, מת, השאיר צוואה למשפחה, נפטר, חילק את כל החובות בין כל היורשים, אני מדבר משהו רגיל. אבל מה שמדבר, הפטירה של קורח, קורח נכנס בתוך האדמה, זה דבר ביחד עם כל המשפחה שלו. טוב, רבותיי, ברגע שמרים מסתלקת, אומרת התורה, באו לשם כל העדה, חוץ ממי, רק אלה שלא אמורים למות, אלה נשארו. מה הספר שיח שלום? מה רבנו? 250 היו, יש מחלוקת אם נכנסו לאדמה או לא. השאלה אם הם הבלויים או מן השרופים. שמה? לא, רק קורח, רק קורח. קורח כתוב, הוא בבית לא. לא, לא יכול לאדמה. למה? מה אתה בלחץ? כן. כן, לא כתוב שלקח. את המשפחה של קורח, אשתו הייתה מאחורי כל המחלוקת. אבל תראה איזה ערך יש לנשים. אז מישהו היום שאל אותי, מה, היה כל כך הרבה אלמנות במדבר? 600,000 אלמנות היו במדבר? לא חייב להיות שהיה 600,000 אלמנות. ברוך השם, עדיין לא היה חרם לרבינו גרשום. וכל אחד יכל לקחת. כמה שאתה יכול. מפורט יוסף, אתה מסתדר, יש אחד שמסתדר בקושי עם אחד. אבל מי שמסתדר עם 50, אין שום בעיה, בסייעתא דשמיא. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברי. רבותיי, אומר הספר שיח שלום, רעיון נפלא, קדם אותו ספר באר בשדה, אבל הוא מסביר את זה באופן נפלא. ה-15,000 האחרונים למעשה לא ידעו שהם לא אמורים למות. הם התכוננו למוות. התכוננו למוות, חשבו שהם מתים. מה קרה בסוף שהם לא מתו? מה קרה שהם לא מתו? הרי נגזר עליהם, חוץ מעבדי כלב בן יפונה ויהושע בן נון, הם יראו את הארץ הזאת. מה קרה שה-15,000 האחרונים נחצו לארץ? מה קרה? אז יש רעיון נפלא של רב חזקאל לוינשטיין, כבר דיברנו עליו, כי הם התפללו כל כך חזק לקרוע את רוע הגזרה, אז בוטלה מהם הגזרה. אבל אומר הספר שיח שלום, אני אומר קדם לו באר בשדה, רק הוא מסביר את זה הרבה יותר טוב. הוא אומר רעיון נפלא ביותר. רש"י מיד אחרי שרש"י אומר שכל אלה שנגזר עליהם למות מתו, ואלה כבר פרשו לחיים, כותב רש"י, ולמה נצמחה פרשת מרים לפרשת פרה אדומה? לומר לך מה קורבנות מחפרים, אף מיתת צדיקים מחפרת, גמרא במסכת מועד קטן. רבותיי, איזה אבון כיפר מיתת מרים? הרי כתוב שמיתת צדיקים מחפרת, על איזה אבון הוא כיפר? מה? על ה-15,000. אומר הספר באר בשדה, כאן התכפר להם, אמה, האבון אלה שנשארו, והיה עליהם האבון הזה של הוציא דיבה על ארץ ישראל, התכפר להם האבון, ולכן מיתת צדיקים מחפרת על מה? על מה שדיברו לשון הרע על ארץ ישראל. אומר רש"י במדויק, אומר רש"י, עדה שלמה שכבר מתו מתי המדבר, ואלו, מי זה אלו? אלה שנשארו עכשיו אחרי פטירת מרים, מה קרה? פרשו לחיים, בזכות מה? היות ומרים נפטרה, ופטירת צדיקים מה עושה? מחפרת, אז זה כיפר לה 15,000.
אז מה? זה לא תלוי בתפילה שלהם. זה לא קשור לתפילה, זה לא קשור לבחצקי לוינשטיין. לא קשור, לא, לא, זה תירוץ אחר לגמרי. תירוץ אחד אמרנו תפילה שלהם. תירוץ שני אומר לא, תירתה של מרים הנביאה מחפרת כיפרה. אם ככה שואל הספר שיח, שלום שאלה נוספת, אז למה זה כתוב גם אצל אהרון? מה זה כתוב עוד פעם אצל אהרון? אצל אהרון גם כתוב שכולם מתו ונשארו. מה פתאום זה מופיע פעם נוספת? אומר הספר שיח שלום, פשוט מאוד. אצל אהרון הכהן גם היה דבר שמחפר. מה מחפר אצל פטירת אהרון? כי כתוב בתורה ויבכו אותו כל בית ישראל. כל בית ישראל בכה אותו. ואומרת הגמרא במסכת שבת דף קופי, אומרת הגמרא, שברגע שאדם מוריד דמעות על אדם כשר, מוכלים לו על כל עוונותיו. אז שוב התכפר. אז רבותיי, פעמיים התכפר. מרים הנביאה התכפר בגלל שצדיק נפטר מחפר, ואחרי זה בחו על אהרון ושוב פעם כיפר. עד כמה פעמים צריך כפרה? לכן בא גור אריה ואומר, מה? שעד הדורות, דור המבול, דור, צריך הדור, אלה שהיו בדור המדבר, היה נגזר עליהם שמה, שבמדבר הזה ימותו, וגם אין להם חלק לעולם הבא. לכן מה? לכן באו שני הדברים האלה ביחד. פטירת מרים הנביאה כיפרה על החטא של מה? של הוצאת דיבה לארץ ישראל, כי מיתת צדיקים מחפרת, השאיר אותם כאן בעולם הזה בתור חיים. עכשיו מה? עכשיו נשאר מה? נשאר עולם הבא. נשאר עולם הבא, פטירתו של אהרון, והבכי על אהרון הכהן, הביא את החלק שיש להם גם חלק לעולם הבא. עד כאן הדברים מובנים. כן רבנו? אוה, אז זה השאלה הבאה, בעזרת השם, שואל התלמיד חכם שאלה עצומה. למה מרים הנביאה נפטרה? שאלה נפלאה, יאמר לך, אומר, מה את אומרת, מה רצית שתחיה עד 2000? מה את אומרת, למה היא נפטרה? השאלה במקומה עומדת, שואל התלמיד חכם, מי שאמר, אמר מי שאמר, שאנשים לא מתו במדבר. אם אנשים לא מתו במדבר, למה מרים הנביאה השתלקה? שאלה יפהפייה. שבעזרת השם עליה אנחנו רוצים לדבר, הקדים התלמיד חכם את השאלה הבאה שהבאתי. מה פתאום מרים הנביאה הסתלקה במדבר סיני? על מה ולמה? מה קרה? בשלמה משה ואהרון אמר בתורה, יען לא האמנתם בי להקדישני, לכן לא תביאו. אבל למה למרים הנביאה נפטרה? בספר אוזניים התורה כותב שמכאן המקור לדברי גמרא במסכת שבת, אומרת הגמרא, אחד מחבורה שמת, תדע כל החבורה, אחד מן האחים שמת, ידאגו כל האחים, כך אומרת הגמרא. ברגע שמרים הנביאה מתה, אומר הספר אוזניים לתורה, זה ההתחלה של פטירת אהרון ומשה. כאן ההתחלה שלהם. פירוש הדבר שזה סיבב גם כן את הפטירה של אהרון ומשה. שואל שאלה נפלאה, למה נפטרה מרים הנביאה? אף אישה, כן. אני רואה מציק לך העניין, אה? טוב. רבותיי, את התשובה לשאלה הנפלאה הזאת, רבותיי, אני רוצה ברשותכם להקריא דברי חתם סופר. מצד אחד החתם סופר הזה פחד אלוקים, אבל החתם סופר הזה שופך אור על השאלה הנפלאה ששאלו פה, ופותח לנו פתח להבין כמה וכמה דברים, בעיקר את חטא מי מריבה. דבר ראשון, ישנה גמרא במסכת תענית בדף ט. הגמרא בתענית דף ט אומרת הגמרא, שלושה פרנסים טובים העמיד הקדוש ברוך הוא לישראל, ושלוש מתנות טובות נתן על ידיהם. שלושה פרנסים טובים, משה, אהרון ומרים, ושלוש מתנות טובות נתן על ידיהם. המן בזכותו של משה, הבאר בזכותה של מרים, העננים בזכותו של אהרון. אומרים חז"ל, מתה מרים, השתלק הבאר, ובזכות מי חזר הבאר? בזכות משה ואהרון. משה ואהרון החזירו את הבאר. ברגע שנפטר אהרון הכהן, הסתלקו ענני הכבוד, וחזרו בזכות מי? חזרו בזכותו של משה. נפטר משה רבינו, אומרים חז"ל, הסתלקו שלושת הדברים האלה ביחד. אומרת הגמרא, זה מה שאומר הנביא זכריה, והכחיד את שלושת הרועים בירח אחד. והכחיד את שלושת הרועים בירח אחד, וכי בירח אחד מתו, ולא מתו כל אחד בתאריך אחר. מרים הנביאה נפטרה ביוד בניסן, מהארון נפטר בראש חודש אב, ומשה רבינו בזין אדר. מה אתה אומר והכחיד את הרועים בירח אחד? אומרת הגמרא, מה הפשט בירח אחד? אומרת הגמרא, עד שמשה רבינו היה חי, היה גם באר, היה גם עננים, והיה גם מן.
ברגע שמשה רבינו נפטר, אז שום דבר לא היה, לקח הקדוש ברוך הוא את הכל. ולכן נאמר, והכחיד את שלושת הרועים בירח אחד. כך דברי הגמרא, הגמרא ידוע. רבותיי, יש כאן דבר נפלא. אני עליתי על הרעיון הזה בצורה נפלאה כבר לפני שנים, אבל אני חושב שמונח כאן דבר נפלא. כל זמן, מרים נפטרה מתי ביוד וניסן? חזר בחזרה בער בזכותו של משה. העננים הלכו בראש חודש אב, וחזרו בזכותו של משה. מתי נאמר והכחיד את שלושת הרועים? מתי שלושת הרועים האלה הסתלקו? בזיין באדר. מה זאת אומרת והכחיד את שלושת הרועים? מרים נפטרה ביוד וניסן. אבל כל זה היה ביחד. מה? כולם למה פתאום הסתלקו כולם? מרים נפטרה ביוד וניסן. אלה נסתלקו כולם. אלה כן, אבל אני שואל, אבל מרים הנביאה, מה זה והכחיד את שלושת הרועים? למדנו מהגמרא הזאת דבר נורא. רבותיי, תיקחו את זה לתשומת לבכם. אדם שמשאיר מפעל חיים, פירוש הדבר שהוא חי. כל זמן שהיה באר, מרים חיה. כל זמן שהיה ענני כבוד, אהרון חי. כל זמן שהיה מן, היה משה רבינו חי. ברגע שהם הסתלקו מן העולם, המשיך המפעל חיים שלהם. אם הבאר קיימת, מרים חיה. אם העננים קיימים, זה חי. פירוש הדבר שאדם שיש לו שכל, ובעזרת השם מגיע לגיל זקנה, כולם מפחדים שאולי הם יאריכו ימים. יש פחד נורא. אולי הקדוש ברוך הוא ייתן להם 120 שנות חיים. אז הם עושים חשבון. יש לי בבנק מיליון שקל, הכוח לקשיש. אם אני אצטרך בית אבות, עולה 12,000 שקל לחודש. 12,000 שקל זה 144 לשנה. 10 שנים אני מגיע לככה וככה. בקיצור, עושה חשבון. אז הוא אומר, מה, אני אתן עכשיו ספר תורה? מה ספר תורה? אולי אני אמות ומה? יזרקו אותי לכלב כי יפרו אותי כדומן. לא, אז הוא שומר את זה. מה הוא יכתוב בצבא? שבעזרת השם, לילדים שלו שיכתבו ספר תורה. נו, אז שילדים שלו, השאלה כמה משכנתה יש להם. המשכנתה יותר חשובה מספר תורה. נו, אז ברוך השם, ימצאו לעצמם פתרונות איך לסדר את זה. תן ספר תורה, קח 100,000 שקל, תפתח גמח. אומר החופץ חיים, זה יותר גדול מספר תורה. תח, תעשה מקווה. מה יצא לך? אתה כבר לא פה, אתה כבר נמצא בעולם שכולו טוב, אבל יש לך מקווה שאנשים טובלים בו, יש לך אנשים מתאהרים בו, אתה כבר לא פה, אבל אתה ממשיך לחיות, למה? כי כל זמן שהמפעל חיים שלך חי, אז אתה חי, זה מה שכתוב כאן. אדם שיש לו מפעל חיים, זה ממשיך לחיות. שמת ספר תורה, הקמת מקווה טהרה, הקמת גמח, נתת במקום 100,000 שקל, אתה תשכח מזה בכלל. אם אתה נותן עכשיו 100,000 שקל, אתה לא תרגיש ששמת את זה. שים את זה שם, תשכח מזה. תעשה קרן מוישה ברקוביץ', יודיעו לכם מתי שאני מת, תכתבו בקרן, נפטר בתאריך זה וזה. אם זה נפקא מינה, מתי אתה מת, כי בגמח לא אומרים קדיש. אז זה לא כל כך משנה. באותו רגע שאתה נותן כסף לישיבה, תרמת חדר, תרמת משהו לישיבה, אפילו שאתה לא פה, זה חי. זה מה שכתוב כאן. אומרת הגמרא, כל זמן שמרים חיה, היה באר. כל זמן שמרים הבאר היה, סימן שהיא חיה. כל זמן שהעננים היו, סימן שאהרון חי. רבותיי, החתם סופר לא מבין מה פירוש הדבר והכחיד את שלושת הרועים בירח אחד. מה זה ירח אחד? נכון, הגמרא אומרת, ברגע שהסתלק הכל ביחד, ירח. הוא לא מבין מה הולך כאן. אומר אורחיים, אומר החתם סופר. והנה, לא מצינו בקרא שום טעם על מיטתה של מרים. שואל החיים הקדוש את השאלה שואל החתם סופר את השאלה ששאלו שם. על מה מרים נפטרה? מה קרה? משה ואהרון אמר הקדוש ברוך הוא, יען, לא האמנתם בי להקדישני. הבנתי. אבל על מה מרים נפטרה? על מה היא נפטרה? אומר הספר חתם סופר, ומדכתיב והכחיד את שלושת הרועים בירח אחד, משמע שכולם מתו מדבר אחד. וגם לשון הקרא בירח אחד אינו מובן. זה לא בחודש אחד מתו. אז מה זה כתוב בירח אחד? אמרו, הסתלקו כולם, אבל זה לא שיום אחד הם מתו בחודש אחד. ונראה לומר, רבותיי, פחד אלוקים, ונראה לומר, דמצינו דלשון הרע הורגת שלושה. גמרא במסכת ערכין, אומרת הגמרא, המספר לשון הרע הורג שלושה. מי את מי הורג? האומרו, והנאמר עליו, והמקבלו. נו, רבותיי, מי שאמרו עליו לשון הרע מגיע לעונש מוות? מה? אפילו לא יודע, אז מה אתה רוצה מהחיים שלו? אז מה פירוש הדבר? מי שמדברים עליו לשון הרע ומת, מה? גרם לכך מה? מישהו מוציא לעז על מישהו שהוא גנב. לא היה ולא נברא. מה, מה? מה חשד? קונקורנט שלו. מה, מה?
מה זה אומר? הקונקורנט שלו הוציא עליו לעז שהוא מכניס בתוך הדגים, הוא מכניס חומר משמר שמסרטן. נו, אומר לי, שמעת את זה? הוא אומר, מסרטן, לא יודע, זה מסרטן. גמרנו, הלך החנות. נו, אז מה אתה רוצה? הוא עשה משהו? לא עשה כלום, הוצא את הלעז על מישהו. זה נמצא בקשיים כלכליים, לא מחזיר חובות. נמצא בקשיים, פשיטת רגל, איקון. נו, נגמר הסיפור. מה הוא השם? מישהו הוציא עליו לעז, שיש לו קשיים כלכליים? מה אתה רוצה מהחיים שלו? מה? מה? כן, בסדר, הבאתי דוגמה. הוא לא החזיר חוב לאחד, בסדר, אחד הוא לא החזיר חוב. והוא אומר שהוא כבר ל-1,500 איש לא החזיר חוב, זה בסדר? לאחד הוא לא החזיר חוב, ולמה הוא לא החזיר לו חוב? בגלל שהוא, יש לו איתו סיפור, הוא אומר, אני אחזיר לך מתי שאתה תחזיר ליופיץ את הזה. יש לו איזה סיפור. הוא אומר, תשמע, הוא חייב לי כסף לא מחזיר. הוא אומר, מה, באמת לא מחזיר? פגשתי אחד, אמר לי, הוא לא מחזיר, אל תלבו לו כסף. גמרנו, כל המדינה יודעת, מה עושים? סוגרים לו את כל השיבר, אין יותר כספים, נגמר כל העניין. נו, מה הוא השם שדיברו עליו לשון הרע? מה הוא השם? הוא צריך להרוג אותו? זה מלט תגיד המספר, הבנתי. זה ששמע, הבנתי. מה זה שסיפרו עליו? אז התשובה לכאורה היא פרקטית. למה? כי אם אתה מוציא לעז על מישהו, באותו רגע שאתה אומר על מישהו לשון הרע, אתה חונק אותו. אתה חונק אותו, למה? כי אם אתה אומר עליו שהוא בקשיים כלכליים, אז מה קורה? אין יותר אספקת מזון, אין יותר אספקת חמצן. גמרנו, אנשים שהיו מלווים לו בחפץ לב, פעם באת מישהו, תן לך $10,000, נתן נייר, שלום על ישראל, קיבל $10,000. אבל באותו רגע שאחד אומר, ינקל, אני אומר לך, שמעתי, הבחור בקשיים. באותו רגע אמרת, הבחור בקשיים, נגמר כל הסיפור. אם ככה הבנו מכאן, שהאדם, ברגע שהוא נשמע עליו לשון הרע, הלשון הרע יכולה לחסל אותו. לא שהעצם הלשון הרע שהם מספרים מחסלת, אלא מה? זה עצמו מחסל אותו, למה? שאתה אומר עליו לשון הרע, אתה סוגר לו שיברים, אתה סוגר לו שידוחים, אתה סוגר לו כל מיני דברים, אתה גורם לו שימות, יש לו כאב לב, למה? הוא תקוע עם ילדים, בא מישהו ואומר, אני זוכר מישהו סיפר לי, אני לא רוצה להזכיר שמות, היה לו עסק עם מישהו, היה לו עסק עם שכן בבניין, בקיצור, אחד התקשר אליו לשאול על שידוח, ההוא שהתקשרו אליו אומר, זה מה שהוא חיכה, שאנשים יבואו שיוכלו לטנף אותו, אבל הוא רצה לטנף באלגנטיות. אז איך הוא אמר באלגנטיות? הוא מתקשר, אומר, תגיד, אתה מכיר את המשפחה? אומר, כן, משפחה. מה אתה יודע עליהם? אומר, שום דבר, כולם אומרים שהם אנשים טובים מאוד. כן, אם יגידו לך שהם חיים על כדורים, זה לא נכון. הם לא חיים על כדורים. זה סתם שמועת שווא. באותו רגע שהוא שמע שאומרים שהם חיים על כדורים, הכל לקח רוורס. עכשיו לך תשאל אותו, חי הכדורים? לא חי, מי לא חי הכדורים? כולם היום חיים הכדורים, מה? או אקמול, או אספירין, משהו יש, בכל אופן. נו, נשאל את השאלה, באותו רגע שבן אדם מוציא מהפה, חיסלת אותו. הוא כבר שידוך הבא, יגיד לו, שמע, הוא עם כדורים. ככה השכן שלו אמר שזה לא נכון, אבל אם הוא אומר שזה לא נכון, כנראה שזה כן נכון. הוא בטח בפסח, ראה, מוציאים בוכתה של תרופות, זורקים מהבית, הוא כבר יודע מה נעשה שם. אומרים חזל, אחד שמספר מה התוצאה שתהיה, אתה הורג אותו. למה? כי אתה מוציא עליו לעז. אומר הספר חתם סופר ומצינו שלשון הרע הורגת שלושה, אומרו ונאמר עליו המקבלו, והנה מרים דיברה לשון הרע לאהרון הכהן על משה רבינו, ועל ידי זה נתחייבו כולם מיתה. מי התחייב מיתה? גם משה וגם אהרון וגם מרים הנביאה, ובפרט שעל ידי מיטת מרים הנביאה פסק הבאר וגרם החטא שמרים הנביאה דיברה לשון הרע ליקח למשה ורבינו על מי מריבה שלא ייכנסו לארץ. נמצא שכולם מתו בירח אחד, שעל ידי מיטת מרים התחילה להתגלגל מיטת משה ואהרון, וגם שבשביל דבר אחד מתו כולם. על מה הם מתו? ירח אחד זה לא לשון הרע. הנושא שקשור לדיבור זה הרג את כל השלושה ביחד. למה נושא של דיבור הרג את כל השלושה ביחד? אומר חתם סופר דבר נפלא. דהנה, הקדוש ברוך הוא רצה להראות לעם ישראל את כוח הדיבור של האדם, שלא יאמר אדם בעל הלשון מה עשיתי, הלא רק דיברתי, כמבואר ברמב״ם, שזהו הסדר של בעל הלשון לומר שלא עשה כלום. ובעצם אומר החתם סופר, שקר הדבר, שגדול כוח הדיבור אין לטוב ואין לרע. מה אדם אומר?
כך קביע הרמב״ם הלכות לשון הרע. אומר הרמב״ם, אתה בא לבן אדם, אומר לו, מה עשית? דיברת על לשון הרע, מה הוא אומר? מה אתה עושה? כולו מה אמרתי, מה, כמה מילים? אפשר לחשוב כמה מילים, הבאנו לפני הבאנו, מה אמרו אלדד ומידד? משה מת ויהושע מכניס, אמר משה מת ויהושע מכניס, מה קרה? חזרו לעולם בתור אילמים, הבאנו את הגמרא במסכת חגיגה עם הביאור שמה. פירוש הדבר, אדם אומר, כולו מה, אמרתי, מה אמרתי בסך הכל? ברגע שבן אדם אומר, הדיבור שלך פועל גדולי תונוצרות. אומר הספר חתם סופר, מרים הנביאה מתה על לשון הרע שדיברה על משה רבינו, ואמרה עליו שמשה רבינו כמו כאדון כל הנביאים. רצה הקדוש ברוך הוא לתקן את החטא הזה. איך מתקנים את החטא הזה? אומר הספר אור החיים הקדוש, דבר נפלא, אתה יודע איך מתקנים את זה? בא הקדוש ברוך הוא אחרי הפטירה שלה, מרים הנביאה הסתלקה לבית עולמה, מתי זה היה? י' בניסן. קברו אותה באותו רגע. אומרים חזל, אף אחד לא היה בלוויה שלה. לוויה בלי אנשים, אומרים חזל. אף אחד לא היה בלוויה. אף אחד לא היה בלוויה. מי קבר אותה? על פי דעה אחת קברו אותה משה ואהרון. על פי הדעה השנייה קברו אותה משה, אהרון ובניו. ארבע אנשים. לא כלב, לא הילדים של אף אחד. קברו אותה על הרגע. למה? דיברנו על זה בשנים עברו. פתאום משה רבינו ואהרון יושבים שבעה, י' בניסן. פתאום רואה משה, אהרון רואה מהחלון. אלפי אנשים באים לכיוון ההוא, אלפי אנשים. אומר למשה רבינו, וואו וואו, תראה כמה מנחמים באים, כמה מנחמים. אומר לו משה רבינו, מנחמים, תסתכל את הפרצוף שלהם. זה לא פרצוף של מנחמים, זה פרצוף של הנעים של אנשים שבאים לתקוף אותנו, זה לא מנחמים. וכך היה, מיד נכנסו לאוהל של משה רבינו, ומה אמרו לו? מה אתה יושב שבעה על איזה סקנה שמתה? עוד מעט כולנו מתים, אין מים. מרים נפטרה, אין לנו מים לשתות, על מה אתה יושב? על סקנה? אנחנו ילדים קטנים בבית, רוצים מים. הכל שפכו. למה את הכל שפכו? כי כתוב בחז"ל שבמקום שמת מישהו, צריכים לשפוך את כל המים בסביבה, כך כתוב בהלכה. אז גם המים שהיה להם בבית, שפכו אותו מהבית. אין מה לשתות. באו למשה רבינו, אמרו, תביא מים. מיד הקדוש ברוך אומר למשה רבינו לצאת מתוך השבעה, וללכת ולהוציא מים לעם ישראל. משה רבינו הולך ביחד עם אהרון, אומר לו, לקח את המטה, קח את אהרון אחיך ודיברתם אל הסלע. רבותיי, מה קרה? למה צריכים לדבר אל הסלע? בפעם הקודמת שמשה רבינו אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה אמר לו? להכות בסלע, על הסלע הח ויצאו מים. פתאום פה הקדוש ברוך הוא אומר לו, קח את המטה ותדבר אל הסלע. שואל לו, החיים הקדוש, למה לדבר? ממתי מדברים עם סלעים? עם סלעים מכניסים מכות, מישהו מדבר, מדבר עם סלעים? מי מדבר עם סלעים? בפעם הקודמת, משה רבינו כבר יש לו ניסיון. בפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא מה עשה לו? לקחת את המטה ולהכות את הסלע. פתאום יש עכשיו ציווי חדש, לקחת את המטה ולדבר אל הסלע. למה לדבר אל הסלע? אומר הספר חתם סופר, רצה הקדוש ברוך הוא להראות לעם ישראל איך מתקנים את חטא הלשון. במה? ברגע שיראו עם ישראל מה עושה דיבור לסלע, אני לא תגיד מה זה, דיבור כלום לא. מה זה דיבור? מה עשיתי? כולו דיברתי, מה עשיתי? תראה מה עושה דיבור. משה רבינו ניגש לסלע ואומר, סלע, תוציא מים. אז זה היה מלמד אותם שמה? תראה מה הכוח שיש בדיבור, תראה כמה כוח מונח בדיבור. ברגע שעם ישראל היה רואה מה הכוח של דיבור, ממילא אומר, היה ניזר שמה? היה ניזר שחס וחלילה לא ידברו לשון הרע, כי יודעים מה זה הדיבור. אומר הרמב״ם, שבדרך כלל מספרי לשון הרע, אומרים, כולו, מה אמרתי? אבל עכשיו יראו שיש בכוח הדיבור לפעול פעולה גדולה, להשקוט את הגדולה ומקניהם. על ידי זה ילמדו ישראל מוסר, שכוח הדיבור גדול מאוד, ויזהרו בלשונה מדבר דבר, שמה שאתה מיני, לשנבישה. ואם לא היו מדברים יותר לשון הרע, על ידי זה שהיו שומעים כמה הלשון הרע הוא נורא, על ידי זה יושבים בטח בקט ושענן לעולם בארצם. עם ישראל יושב בשקט בארץ, הארץ הזאת בונה את בית המקדש, על פי שכותב אור החיים הקדוש, משה רבינו נכנס לארץ, היה בונה את בית המקדש, אז לא היה נחרב לא הבית הראשון ולא הבית השני, כיוון שהבית הזה נשאר קיים לנצח. אומר אור החיים הקדוש וידוע, שהבית הראשון מת בגלל עבודה זרה גלויות שפיכות דמים, אבל הבית השני מת בגלל מה? שנאת חינם, ושנאת חינם על ידי מה הבא? על ידי לשון הרע. אומר הספר חתם סופר, והנה משה שיקה את הסלע, אמרו ישראל, מכאן אתה לומד שאין הדיבור שווה כלום. אתה רואה שמשה רבינו מסה, מגיע לסלע, מכה אותו. סימן שהדיבור לא כל כך חשוב, כי אם הדיבור היה חשוב, אז מה היה קורה? אז משה רבינו היה מדבר אל הסלע ויוציא מים. ולא יזהרו עצמם יותר מן החטא של לשון הרע. ועל כן בית המקדש יחרב מחמת חטא זה, וניתרון בכניסת משה ואהרון לארץ.
וגם עליהם היה כוח הריגה של חטא לשון הרע שדיברה מרים, לכן נגזר עליהם שלא ייכנסו לארץ, ומדוקדק בזה הלשון, יען לא האמנתם בי להקדישני. ולכן אומר אור החיים הקדוש, כלומר, אומר החתם סופר, שעל ידי דבריהם לסלע היה מקום להתחזק אמונה בישראל, שהיו רואים את כוח הדיבור והיינו זרים מחטא לשון הרע, ועדי ההקהל לא חיזקתם אמונה בבני ישראל, עד הרבה יהיה להם מקום לטעות ולומר שאין בדיבור כלום, לכן לא תביאו, כיוון שסוף סוף יוצרח הבית להיחרב, ולכן בלאו הכי יש להם עליהם חטא לשון הרע ודוק. עד כאן דברי החתם סופר, דברים נוראים של החתם סופר בפרשת השבוע. כן, תנסה. אני אומר, כן, מה, מה? כן, נכון. כן. אני לא כל כך הבנתי את השאלה של כבודו. כן. אם הוא לא היה שולח מרגלים, אז הוא היה נכנס לארץ ישראל. אבל משה רבינו נגזר עליו לא להיכנס לארץ ישראל, לא רק בגלל המרגלים. מה? למה משה רבינו לא נכנס איתם לארץ ישראל? למה שיכנס איתם לארץ ישראל? אבל למה משה רבינו צריך ללכת איתם? מה? משה יישאר בארץ ישראל? למה? ברגע שהוא מכניס את עם ישראל, הוא מנהיג, אז הוא נכנס עם העם. מה זאת אומרת? הוא נכנס עם המרגלים ובורח לעם ישראל, מה? נכון? טוב, אחרי השיעור תסביר לי יותר עמוק, זה קצת קשה לי להבין. מה? כן. במה? אז כתוב בחז"ל שליצני הדור התלבשו עליו ואמרו למשה רבינו, מה אכפת לך איזה סלע זה? היה שם סיפור, אני לא נכנס לזה עכשיו. תסתכל בילקוט שמעוני, יש לך כאן סיפור שלם. רבותיי, אני רוצה ללכת הלאה. מיד לאחר פטירתה של מרים הנביאה, מסתלק אהרון לבית עולמו. אהרון מסתלק לבית עולמו, כידוע לכולם, בגלל חטא מי מריבה. גם הוא, יען לא האמנתם בי להקדישני. הסיבה הזאת הביאה גם לפטירתו של אהרון הכהן. אף על פי שלכאורה אהרון הכהן לא עשה כלום, הוא לא היכה את הסלע, מי שהיכה את הסלע היה משה רבינו. אבל כתוב בחז"ל שהתביעה על אהרון הכהן הייתה למה הוא לא מיכה במשה רבינו. למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו לקחת את אהרון ודיברתם אל הסלע. דיברתם לא רק משה רבינו, מי צריך גם לדבר? גם אהרון הכהן. משה רבינו לקח את המטה והיכה את הסלע. אז היות ואהרון ראה שהוא מכה, ולא אמר למשה רבינו מה אתה מכה, צריך לדבר אל הסלע, אז הייתה על התביעה למה הוא לא מיכה. אותו דבר הייתה תביעה על אהרון הכהן בשעה שמרים הנביאה דיברה לשון הרע ושמע את זה אהרון ולא מיכה. אז לכן הייתה כאן שמש, כמובן מי הלכנו שאנחנו יכולים לדבר על אהרון הכהן, אבל חז"ל מתבטאים בלשון כזה שהייתה עליהם תביעה למה הוא לא מיכה, כך ראיתי פעם באחד המפרשים. מיד לאחר מכן, מה מה? כיוון שהוא נכנס באבון של לשון הרע, השומע, המקבל והמזה שסיפרו עליו. אמרנו שהוא הסתלק מן העולם, זה כבר היה לו עונש שני. דבר שני, א' קיבל לשון הרע וב' גם כאן, שני הלצוע העברות האלה. טוב, רבותיי, מיד אחרי זה מתחיל סיפור נוסף, גם הפעם עם לשון. מה הפעם עם לשון? עם ישראל חוזר בחזרה אחורנית. אומרת התורה, נקרא את הפסוק בפנים, וייסעו מאור ההר דרך ים סוף. כותב כאן רש"י, כיוון שמת אהרון ובא אליהם מלחמה זו, חזרו לאחריהם דרך ים סוף. למה? אומרים חז"ל, כיוון שחזרו אחורנית כדי לחזור בחזרה למצרים, ולכן אומרים חז"ל, חזרו במסעות אחורה כמה וכמה מסעות. מיד לאחר מכן אומר כאן רש"י, שבע מסעות היה ממוסרה עד אוהרה.
וידבר העם באלוקים ובמשה, למה אליתונו ממצרים למות במדבר? כי אין לחם ואין מים ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. מה הם רוצים? יש להם טענות. על מה? על המן. לפי שהמן נבלע באיברים, קראו בשם קלוקל. אמרו עתיד המן הזה שיתפח במענו. כלום יש ילוד אישה שמכניס ואינו מוציא? מה אתה רוצה? ילוד אישה מכניס אוכל ולא מוציא? רבותיי, אם הטענה הזאת הייתה באה חודש אחרי שירד המן, הבנתי. התחיל לרדת המן בתתווה בחודש אייר, על פי דעה אחת, על פי החתם סופר ביוד ח' בחודש אייר, לג בעומר, התחיל לרדת המן. אוכלים מן שבוע, רואים שאין יציאות, נשמע, מה, שבוע שלם, לא התפננו, השם ירחם. מה אתה עושה כשרחמנה ליצלן בן אדם לא מתפנה שבוע? הולך לרופא, אומר, דוקטור, כבר שבוע שלם אין לי פעילות מעיים. נו. הצירות, כן. שבוע שלם הצירות, מיד מנסים לראות, לא הולך, יש היום בדיקה שעושים לראות מה קרה. נו. אוכלים לא חודש, לא שנה, לא שנתיים, לא חמש, לא שבע, לא עשר. 39 שנים אוכלים מן, 39 שנים. אוכלים מן, לא התפוצץ. מור השם, אף אחד אין לו שאלות למה זה לא יוצא. כמו שחזל אומרים שמי שמאוד התחשק לו, שיהיה לו פעילות מעיים, יכל לסדר פעילות מעיים. מי שמאוד רצה להיות בשירותים, היה לו אפשרות. איך היה לו אפשרות? הוא קנה אוכל מתגרי אומות העולם. היו עוברים תגרים, אחד מוכר אבטיח על הסכין, מוכרים לך אבטיחים. הוא אומר, תן לי בבקשה אבטיח. הוא לא רוצה מן בטעם אבטיח, לא רוצה חצילים בטעם כבד, רוצה כבד, לא חצילים בטעם. רוצה את האורגינל, אומר, תן לי בבקשה לאכול את זה, רוצה אבטיח, רוצה מלון. קנה מתגרים בננות, במפורט יוסף, אכל את זה, בירך בוער פרי אדומו יפה, ובור השם אכל, ויצא לו פעילות מאיים. מי שמאוד רצה, אכל קורבן שלמים, לא אכל מן, אכל קורבנות שלמים בשר, היה לו פעילות מאיים. פתאום פה יש להם בעיה. עתיד המן הזה לתפור, מה קרה לכם? ברוך השם, אוכלים כל כך הרבה שנים, מה קרה? דגל המה, סתם יש להם תלונות, חיפשו על מה להתלונן, הכל בסדר גמור. פתאום עכשיו באו בקק, הלחם הקלוקל, יש להם טענות. יש כאלה שאומרים שברגע שהם ראו פירות ארץ ישראל, הם מתו, היה סיפור שלם, לא ניכנס כרגע לדברים. דיברו כנגד הלחם הקלוקל. וישלח השם בעם את הנחשים השרפים, וינשכו את העם וימת עם רב מישראל. משה הקדוש ברוך הוא, היות ודיברו לשון הרע על הקדוש ברוך הוא, שלח להם את הנחשים השרפים, וינשכו את העם וימת עם רב מישראל. כותב רש"י במקום, את הנחשים השרפים ששורפים את האדם בארש שבשיניהם. מי שורף את האדם בארש שבשיניהם? מי זה? מי שורף? הנחש. השרף מה עושה? מה עושה השרף? שרף מה עושה? הורג, אבל איך הורג? הוא זורק, הוא לא מקיש. הוא זורק ארס. ראיתי פעם באחד המקומות שהוא זורק ארס בתוך העיניים של הבן אדם. זורק בעיניים. היום מישהו אמר לי, מישהו שמתמצא בטבע, אמר לי שבאינדונזיה, אינדונזיה בשדות, כולם הולכים עם משקפי שמש שמכסים את כל את כל העיניים מכל הכיוונים. ששם בשדות יש מלא שרפים, והם זורקים ארס לתוך אנשים, לכן הם הולכים ישר על העיניים. ככה אמר לי היום מישהו שמתמצא בנשיונל גרפיק, אני יודע איך קוראים לזה, ויש איזה כזה מין של הג'ונגל. אז הוא אמר לי שמאינדונזיה ככה הולכים. נו, מי שרוצה לנסוע לראות קברי צדיקים באינדונזיה יכול לנסוע. בכל אופן, למדנו מכאן, הנחשים יש להם תרופה, מי שמקיש אותו יש נסיוב עם הרזריקים, ועדיין זה האדם ניצל. כשיש שרפים אי אפשר להינצל, זורק והורג. הקדוש ברוך הוא שלח את הנחשים השרפים שמתו עם רב. את מי פגעו בו נחשים ואת מי פגעו בו שרפים? הלו, מישהו ער פה? לשון הרע זה נחשים, ולשון הטוב זה שרפים. לשון הרע משודרג יותר, אתה אומר. רבותיי, הקדוש ברוך הוא שלח נחשים ושרפים. מי זכה לקבל הקשה מנחש, ומי זכה לקבל הקשה משרף? מי? אומר כאן רש"י, אומר כאן רש"י, וינשכו את העם, יבוא נחש של הקהל הוצאת דיבה,
ויפרע ממוצאי דיבה. יבוא נחש שכל המינים ניתמים לו טעם אחד, ויפרע מכפויי טובה, שדבר אחד משתנה להם לכמה טעמים. רש"י הקדוש עונה תשובה אחת על נחשים, אבל מה קיבלו שרפים? על מה עונה שמקבלים שרפים? על זה רש"י לא עונה. וכל אחד שקורא את הפרשה שואל את עצמו את השאלה, על מה קיבלו נחש, על מה קיבלו שרף? מה התשובה? אומר השח על התורה, מי שדיבר על הקדוש ברוך הוא קיבל נחש, ומי שדיבר על מוישה רבינו קיבל שרף. מה? שרף אמרנו יותר קשה. הראיה, מביאים חז"ל, שלשרף אין רפואה. אומר דוד המלך בתהילים, אשר לא ישמע לכל מנחשים, אין תרופה לשרפים. תגיד לחש, תעשה לו נסיובים, שום דבר, מי שחטף כזה מכה, מהשרפים נגמר. שואל השח על התורה, נחשים היה לקדוש ברוך הוא, שרף היה על משה רבנו, יוצא שמה? יוצא שהעונש על משה רבנו, עונש יותר חמור מאשר על הקדוש ברוך הוא. איך ייתכן להבין דבר כזה? אומר השח על התורה, אל תתפלא. למה אל תתפלא? עידו הנביא. אומר השח על התורה, ירובעם בן נבט הכתיר לעבודה זרה, באותו רגע שירובעם בן נבט הכתיר לעבודה זרה, עבד, הכתיר, לא קרה לו כלום. הגיע עידו הנביא להגיד לו דבר בדבר השם, מה הוא עושה? מה הוא עושה? שולח את ידו לתפוס את הנביא. אומרת התורה, וישלח ידו, ומה קרה לו? ותיבש ידו, קיבל מה? קיבל סטרוק, לא יכל לזוז. אומרת התורה, אומר הנביא, אמר הנביא, אמר ירובעם בן נבט לנביא, חל נא את פני השם אלוקיך, ותשב אליי ידי כבראשונה. בא בראשונה, אומרים חז"ל, עומד ומקטיר, עכשיו חזר להקטיר, שואל השח על התורה, לקדוש ברוך הוא עומד ומקטיר, הקדוש ברוך הוא לא עושה לו יבישת יד, היד שלו ממשיכה, הוא ממשיך לעבוד עבודה זרה, לא רק ממשיך לעבוד עבודה זרה, כשידו חזרה כבראשונה, מה הוא עשה? לא חזר בתשובה, מה המשיך לעבוד עבודה זרה? סיפר לי יהודי, אני לא זוכר אפילו את שם המספר, אבל סיפור יפה מאוד, הוא סיפר לי שהוא נסע עם נהג מונית, ונוסע נהג מונית רחוק, קצת רחוק מענייני יהדות, אבל מסורתי, מסורתי. בקיצור, הוא אמר לו, נו, דיבר משהו על מעשה ניסים, אז הוא אמר לו, תשמע, אני ראיתי בחיים שלי נס, הוא אומר, לא להאמין. מה, היינו באיזה פעולה צבאית, הוא אומר, וישנו תחת כיפת השמיים, באמצע לילה הצעקות, אחד, נתן צעקה כזאת, כל המחנה, מיד הדליקו פרוז'קטורים, הוא צועק, פשוט, עטף אותו נחש. נחש עטף אותו, נתן צעקה. בקיצור, אף אחד לא אומר, תיתן יריעה. מה אתה עושה? תן יריעה. תגיד לו, קישטה, הנחשים חרשים, אתה יכול לצעוק עד מחרתיים, תגיד, שום דבר, הוא לא שומע שום דבר. קיצר, מה עושים? היה שם חייל דתי, חייל דתי, אמר לו, משה, תגיד, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. הוא כנראה התכוון להגיד לו, שמע, לפני שאתה מת. תגיד, שמע ישראל, לפחות תיפרד מתוך. אמר לו, תגיד, שמע ישראל. הוא מת, תגיד, שמע ישראל. באותו רגע שאמר שמע ישראל, הנחש ירד. נחש ירד ממנו. אז הוא מספר לו, הנהג מונית, הוא חזר בתשובה, נהיה רב גדול, זקן גדול, ברוך השם. חזר בתשובה, שואל אותו אותו אחד, ואתה ראית? הוא אומר, כן, ראיתי. אומר לו, אז למה לא חזרת בתשובה? הוא אומר, כי הנחש לא עלה עליי. אם עלה עליו, אתה צריך לחזור בתשובה. לא עלה, אתה צריך לחזור בתשובה. רבותיי, הנחשים השרפים, נחשים כנגד מי שדיבר נגד הקדוש ברוך הוא, שרפים כנגד משה. למה? אומר לנו הספר שח על התורה, כי הקדוש ברוך הוא מקפיד יותר על מה? מקפיד יותר על מה שפוגעים בגדול בתורה. אם ככה נוכל להביא בסייעתא דשמיא מה שאומר הספר אבני סוסחור בביאור למשנה במסכת אבות. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו בשעה שהוא נפגש איתו בסנה, והולך לתת לו את התפקיד של להיות מנהיגם של ישראל. רוצה לתת לו תפקיד להיות מנהיגם של ישראל, מה הוא אומר לו? של נעליך מעל רגליך. מה זה של נעליך מעל רגליך? כי האדמה אשר אתה עומד עליה, אדמת קודש היא. לכן של נעליך מעל רגליך. רבותיי, ראיתי פעם באחד המפרשים, אולי הרב מוישה שבוב אומר את זה, אבל מישהו מיהדות ארצות הברית, כך ראיתי, שאומר, למה אמר לקדוש ברוך הוא של נעליך? אמר לו, אתה הולך להיות מנהיג. מנהיג אסור לו ללכת עם נעליים. למה אסור ללכת עם נעליים? כי ברגע שאדם הולך עם נעליים, הוא לא מרגיש על מה הוא דורך. לא מרגיש. ברגע שהוא עוזם הנעליים, הוא דורך על כולם. אמר פעם איזה אחד בצבא, אמר שהוא מגיע למטכ"ל, הוא הולך עם נעליים גבוהות. הוא אומר, כל המטכ"ל מלא בנחשים, הוא אמר. אז אומר, נחשים, הוא אומר, לכן הוא אומר, תמיד הוא הולך עם נעליים גבוהות. נכון? ככה מישהו אמר, אני כבר לא זוכר. בוגי, נו, ברוך השם.
בכל אופן, למה שם נחשים? אז הוא אומר, באותו רגע שיש מנהיג, הוא אומר, יש מנהיג, אז הוא אומר, אל תלך עם נעליים. למה? כי אדם הולך בלי נעליים, מרגיש כל גרגיר חול שנכנס לו. אומר, מנהיג, ברגע שהוא מתחיל לדרוך, אומר, זה מסוכן. ככה הייתי פעם פירוש יפה. אומר הספר בני סוסחור, כתוב במשנה במסכת אבות. אומר את המשנה, וממתחם רבי אלעזר הגדול, רבי אלעזר בן הורקנוס אומר, ומתחמם כנגד אורן של חכמים, ובזהיר בגחלתן שלא תיחווה, שמה? שנשיכתן, נשיכת שואל, והקיצתן, הקיצת הקרב, ולחישתן, לחישת שרף. זה מה שכתוב כאן. תיזהר חכמים, הם יכולים עם חז"ל לנשוך אותך כמו שואל, כי השיניים שלו עקומות, אומר שמה ברטנורה, והקיצתן, הקיצת הקרב, ולחישתן, לחישת שרף. אומר הם ככה, אומר הם ככה רב צבי למלך מדינוב, זה מה שאמר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, של נעליך מעל רגליך. למה? למנהיג יש כוח של נעל. מה זה הכוח של נעל? נון, נשיכתה, נשיכת שועל. השין אומר, מה זה, מה הבא בתור? העין, הקיצתה, נקיצת הקרב. ואחרי זה יש חלמת, לחישתה, לחישת שרף. אמר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, אתה הולך להיות מנהיג. למנהיג יש כוח לתת מכה כמו שצריך, אבל תיזהר שלא תשתמש בכוח הזה, לכן של נעליך מעל רגליך. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אני שולח נחשים שרפים, הרגו עם רב וישראל. למה? כי דיברו לקדוש ברוך הוא לשון הרע. אחרי שעם ישראל מתחרט על העניין הזה, מה כתוב? אומר עם ישראל, ויאמר העם אל משה, חטאנו, כי דיברנו בהשם ובך, יתפלל אל השם, ויאסר מעלינו את הנחש, ויתפלל משה בעד העם. ויאמר השם אל משה, עשה לך שרף ושים אותו על נס. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, תעשה שרף ושים אותו על נס. והיה כל הנשוך וראה אותו בחי. מה זה נס? מה זה נס? מה זה המושג נס? נס כדוע כולם. מות, לשים אותו על מות. כתוב במדרש, מדרש תנחומה אומר, גם מדרש רבה אומר, משה רבנו לקח את נחש הנחושת, הוא לא שם אותו על שום נס. על מה הוא שם אותו? זרק אותו באוויר, אומר המדרש, והיה תקוע. היה תקוע באוויר, שם אותו על נס, אומר, זה עמד בדרך נס, אומר המדרש. זרק אותו בלי שום אנטנה. זרק את הנחש, והנחש אף באוויר למעלה, שם אותו על נס. נשאלת השאלה, שואל השחל התורה, הקדוש ברוך הוא אמר לו לשים נחש. ואילו משה רבינו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, עשה לך שרף ושים אותו. משה רבינו מה שם? נחש, שואל השחל התורה, למה? למה הוא שם? הקדוש ברוך הוא אומר לך לשים שרף, למה שמת? אז רש"י כותב, אמר נחש, אמר לו נחושת, אז לשון נופל ללשון. דרך אגב, כתוב כאן בתרגום יונוס המנוזיאל, למה הם קיבלו עונש בנחשים? אומר התרגום יונוס המנוזיאל, אותו דבר בתרגום ירושלמי, תראו בפנים. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם כפויי טובה. למה? לפני 2500 שנה, הנשתי את הנחש, שאפר תאכל כל ימי חייך. פעם אחת הוא לא בא אליו, ריבונו של עולם. מה זה, כל החיים שלי לאכול אפר? איזה מין דבר זה? תן לי לאכול פעם אחת, אני רוצה לאכול עוגת גבינה. למה את כל הזמן לאכול אפר? מה שהוא אוכל, אוכל אפר. אומר התרגום יונוס בן עוזיאל, אומר הקדוש ברוך הוא, ברמקלה נפלת נשמיה מרומא וכן אמרת אינון חמון כל בני נשה, כל תו ין דעבדית לעמה סיקת יתון פריקין ממצרים, אחיתית לאון מנה מנשמיה, וכדון חזרו ויתרמו אלוהי, והחיברה, הנחש, דגזרית אלוהי מן יומא דשרו עלמא, מהיום שבראתי את העולם. אפר יהא מזויני, אתה תאכל כל החיים שלך אפר, ולא יתרמי ללווה. פעם אחת הוא לא יתרעם. ועמי יתרמו על מזונהון, וכדון ייתון חיברה דלא יתרמו על מזונהון, ויקיתון יתאמה. יבוא הנחש שהפעם לא יתלונן על המזון שנתתי לו, וייתן מכה על אלה שמתלוננים. על המן שנתתי להם שיש בו את כל הטעמים. דברי התרגום יונוס בן עוזיאל. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר השחל התורה, אמר הקדוש ברוך הוא, תעשה נחש, תעשה שרף. למה שרף? אומר הקדוש ברוך הוא, מה שדיברו אליי, ומה שאמרו עליי, לכן שלחתי להם הנחשים. התפללו, חטאנו, אני מוחל להם. אבל מה שפגעו בך, על זה אני לא מוחל. לכן מה? עשה לך שרף. אמר מוישה רבינו, מה שפגעו בי, אני מוחל. אלא מה? מה שפגעו בקדוש ברוך הוא, אז זה אני לא יכול למחול. לכן הלך משה רבינו ועשה נחש נחושת על זה מה שפגעו בקדוש ברוך הוא, ולא על מה שפגעו במוישה רבינו. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא, יש לנו כאן עוד נקודה אחת, ואנחנו רוצים בזה אולי לסכם את השיעור להיום. רש"י הקדוש מביא את דברי המשנה, משנה במסכת ראש השנה. שואל את המשנה, וכי נחש ממית או נחש מחיה? מה פתאום שמו את הנחש, והיה כל הנשוך וראה אותו וחי, וכי נחש ממית או נחש מחיה, אלא,
בזמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, היו מתרפים, ואם לאו היו נימוקים. פירוש הדבר שפרשת חוקת יוצאת בדרך כלל בשבת הראשונה של חודש תמוז. בדרך כלל, המשנה הזאת, וכי נחש ממיתו נחש מחיה, מתי קוראים אותה? בשבת הראשונה של חודש תמוז. ידוע לכולם שתמוז, מה עושה תמוז? הוא המסיים את שלושת הרבעונים הראשונים של השנה. החל מראש חודש תמוז מתחיל הרבעון האחרון של השנה. תמוז, אב אלול, פחות מחודשיים, וכולנו באמצע הסליחות בני עדות המזרח. פחות מחודשיים אנחנו בתוך השופר. לכן דווקא הפרשה הזאת באה לומר לך, באמצע דיני שופר, שואלים חז"ל, וכי נחש ממיתו נחש מחיה, וכי ידיו של משה עושות מלחמה, מה זה נכנס לנו בתוך העניינים של תקיע שופר? התשובה פשוטה מאוד, שאדם צריך לכופף את ליבו לאביו שבשמיים, לדעת לא להיות בבחינה הזאת של לקטר כל היום, לא להיות מחלת לחם קלוקל, מה שהקדוש ברוך הוא נותן, זה תמיד טוב, מה שהקדוש ברוך הוא מביא עלינו זה הכל לטובה, זה המעלה הגדולה שיש לנו במעשה הזה. רבותיי, יש עוד שלב אחד, וזה בעירה של מרים. האמת היא שהנושא בעירה של מרים הוא שיעור בפני עצמו, אולי אפילו יותר משיעור אחד, ואנחנו נדבר עליו. למה? השאלה המרכזית שכל אחד שואל את עצמו. מה נזכרו אחרי 40 שנה לומר שירה על הבאר? מה קרה? מה פתאום אומרים כאן שירה על הבאר? מה מונח בזה? אז יש כאן הרבה תשובות, מונח כאן הרבה תשובות, ומה זה עלי באר? ענו לה, מתי שרו את השירה הזאת? אם כל יום שרו, או השירה הזאת הייתה אחרי שמשה רבינו הביא את הבאר, או השירה הזאת נאמרה רק אחרי הניסים של נחלי ארנון, כל זה נושאים שרבותינו דנים בזה בהרחבה. אני רק רוצה לסכם דבר אחד שמופיע פה בחוט השני. למי ששם לב ממה שאמרנו עד עכשיו, הפרשה מתחילה עם פרה אדומה. פרה אדומה על מה מחפרת, על מה מתהרת? מטומאת מת. ידוע לכולם שטומאת מת, ידוע לכולם, טומאת מת, מת נקרא בשם אבי אבות הטומאה. אבל המת, בהפך מן החי, חי, ממתי הוא נקרא חי? כשהוא מדבר. ויהי האדם לנפש חיה, מה זה נפש חיה? לרוח ממללה. כשבן אדם מדבר, הוא נקרא חי. כאשר ידוע לכולם שאדם שנפטר לבית עולמו, הוא כבר לא נקרא בשם חי. הוא כבר לא נקרא בשם חי, והוא גם לא מדבר. הוא לא מדבר. הראיה, שחז"ל אומרים שהממונה על מקום שנקרא בגיהנום, איך קוראים לו? קוראים לו בשם? דומה. לא המתים יעללו יה, ולא כל יורדי דומה. אז הרד"ק כותב דומה זה קבר, ואילו מהרש"א במסכת חגיגה כותב דומה הוא הממונה על הגיהנום. אבל נקרא בשם ישב בדד וידום. אומרת הגמרא מסכת ברכות, אגרא דבתמיה שתיקותא. אדם בא לנחם אבלים, מה צריך לעשות שמה? שוק, זה מה צריך לעשות שמה, שותקים. קראתי פעם שרב חצקי לוינשטיין בא לנחם את הרב שח, או להפך, אני לא זוכר מי בא לנחם את מי, אחד מהם בא לנחם, ישב שם חצי שעה, לא אמר כלום. אמרו לו, כבודו, באת לנחם, תגיד משהו. אומר, לא כתוב צריך להגיד. כתוב תגיד, המקום מנחם אתכם. בדרך כלל אנשים באים, מה היה לו? ממה הוא נפטר? בבית? או? הוא סלל? או? בן כמה הוא היה? היה לו גזים בשבוע האחרון. מה השאלות? מי אמרת על זה? צריך לכתוב בכניסה לבית, סבל. ב-12 החודשים האחרונות, 3 שעות האחרונות היה בהכרה, היה מושפס, חסר את החצי מניחום האבלים. כולם אותם שאלות, כולם אותם תשובות. מה השאלות האלה? מה? אתה רוצה לדבר? דברים דברי לעניין. דבר משהו לשבחו של הנפטר, תגיד דבר תורה. כולם אותם שאלות, כולם אותם תשובות. אגרא דבתמיה שתיקותא. מה השתיקותא? המת נקרא דומם, הוא לא יכול לדבר. כי כשהוא חי הוא מדבר, כשהוא מת הוא לא יכול לדבר. אז מה? להיות נושא בעול איתו, הוא לא יכול לדבר, תהיה נושא בעול איתו, שב בשקט. אגרא דבתמיה שתיקותא, זה מה שכתוב שם. גמרת, תגיד המקום מנחם, אין לך מה להגיד, תשתוק. לא חייבים לדבר, תשתוק שמה. לא חייב לדבר שום דבר. לפעמים השתיקה מרגיעה יותר מאשר הדיבורים. אנשים מדברים על כל מיני שטויות והבלים. יש לך מה לדבר, דבר, אין לך, תשתוק. אומרים לנו רבותינו, תדע לך. שהמת, מה התפקיד שלו? המת הוא ברגע שהוא נפטר, הוא דומם. טומאת מת, מה מחפר? פרה אדומה מחפרת על טומאת המת. יוצא שפרה אדומה מחפרת מאלה שהפסיקו לדבר. אומרת התורה בפרשת השבוע. אומרת התורה, נקרא את זה בפנים. אומרת זה גם האוזניים לתורה וגם הספר עבודת ישראל, שניהם אומרים את אותו דבר. אומרת התורה, וכל כלי פתוח אשר אין צמיד פתיל עליו טמא הוא.
אומר הספר, אוזניים לתורה וכל כלי פתוח, כשאתה רואה כלי של בן אדם, הפה שלו פתוח בלי הפסקה, אשר אין צמיד פתיל עליו, אין לו מכסה לדיבורים שלו, תדע לך שהוא תמה. למה? הוא מדבר כל הזמן לשון הרע. יוצא שהפרה אדומה קשורה לעניין של לשון הרע. היא מתארת מתאומת מת, שהמת גם נקרא מת כי הוא מפסיק לדבר. הוא כבר לא נקרא בשם מדבר. משם אומרת התורה למרים הנביאה. אומר החתם סופר, מרים הנביאה בגלל מה מתה? אומר החתם סופר, כי דיברה לשון הרע על מוישה רבינו. ולשון הרע, אומר החתם סופר, הורגת שלושה. ובסיבה זו הסתובב שמה? הסתובב שגם משה נפטר וגם אהרון נפטר. כי הקדוש ברוך הוא נתן להם אפשרות לתקן את זה. איך מתקנים את זה? על ידי מה? על ידי הדיבור לסלע. אמר הקדוש ברוך הוא, תדברו לסלע, וזה שדברו לסלע, תראו לכולם מה זה כוח הדיבור. שאדם לא יגיד, מה עשיתי? כולו דיברתי. הנה, תראה, בדיבור אחד מצליח משה רבינו להוציא מים מן הסלע. ובזה היה מתקנים משה ואהרון את מה שדיברו. דיברה מרים, לשון הרע על משה רבנו. עצם שהם לא עשו את זה, יען, לא האמנתי בילה קדישני לדבר אל הסלע, ולהראות לעם ישראל מה כוח הדיבור פועל בעולם. לכן מה? לכן לא תביאו את עם ישראל לארץ ישראל. כי למה? אם הייתם מדברים לסלע, הייתם נכנסים לארץ, הייתם נכנסים לארץ, הייתם בונים בבית המקדש. אז לא הנחרב, אומר אור החיים הקדוש. הפרשה שלנו הולכת שלב נוסף, לא למדו מזה, לא הדיבורים של משה רבנו, ההקעה בסלע, לא פטירתה של מרים, קצת סיבובים במדבר, קצנו בלחם הקלוקל, מתחילים לדבר כנגד המן, מוציאים עליו לשון הרע, מדברים עליו דברי כזבים, שהלחם הזה עתיד שיתפח במהינו, שולח הקדוש ברוך הוא את הנחשים השרפים, ומכה בהם. למדנו הפרשה הזאת, כמה הפרשה הזאת מושרשת, כמה הפרשה הזאת מחודדת, סביב העניין הזה של הלשון. יזכנו הקדוש ברוך הוא, שנזכה בעזרת השם, לשמור על הלשון, ונזכה בקרוב ממש, לגאולה השלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן.